ילדי טהרן, בטהרן לא קראו להם ילדי טהרן. קראנו להם בית היתומים, ילדי בית היתומים. חברתי הייתה בבית היתומים. ואני הייתי במחנה של צבא אנדרס, שאנחנו בתור יהודים, שהיינו כמובן מיעוט, קיבלנו גטו, היינו שלושה ארבעה צריפים בפינה אחת, כדי שלא נחשוב שאנחנו ממש שייכים, כי למרות שההורים שלנו נלחמו איתם חברים לנשק, אבל אנחנו בסך הכל יהודים, נו מה, זה גם כן לא ביטי. אז שם, במחנה הזה, אנחנו סבלנו בעיקר, כמו שמלכה ציינה, מהאנטישמיות של הפולנים. הם היו מכים אותנו. הם היו... אז אנחנו כל פעם היינו מבקשים מבית היתומים, היינו מה שקראו ילדי טהרן, שיבואו לעזור לנו, להציל אותנו מהקלגסים האלה, מהבריונים הפולנים. כשאני הייתי בכיתה א', תפסו אותי איזה ארבעה ילדים, אני חושב כיתה ה' או ו', וניסו להטביע אותי בבור, הרי בתי השימוש היה ככה תעלה, מכוסה בפלטת עץ עם פתחים, והיינו קוראים מעל הפתח ועושים את הצרכים. אז הם תפסו אותי וניסו לדחוף אותי לתוך הפתח כדי שאני בא בתוך הצועה. ואני נלחמתי, אני לפעמים מתעורר בלילה ונופל מהמיטה כשאני חולם כנראה ונלחם בהם, עד כדי כך שלא יתקבו אותי לתוך הזה, ואז יפיעו הילדים מבית היתומים, גם גדולים, והם הצילו אותי. אז האלה הבריונים ברחו. איזה חיים התחלק מבחינה מספרית? אתם בבית שלכם ובית היתומים. הילדים של צבא אנדרס היינו, שלא היו שייכים לבית היתומים, הם היו כמעט 800, אנחנו היינו כמעט 40, אולי 30, בין 30 ל-40 ילד, ו...